היום חוזרים הביתה! היום חוזרים הביתה! היה זה יום חג בחולוניה. ניצחון במשחק המכריע על באר שבע וחולון שוב בליגת העל. אלא אם כן הבעלים, המאמן והאדם הכל יכול מיקי דורסמן יעדיף שוב להישאר בליגה השנייה. בפעם שעברה ההחלטה הזאת עלתה לו בחרם של האוהדים, הפעם נדמה, לדורסמן אין ברירות. בעזרת השם, כל הצבא הצהוב סגול הזה, עוד שנתיים ביורוליג, לא רק ליגת העל, מחליפים גם את מכבי תל אביב ביורוליג. שוער נבחרת ישראל בכדוריד דורושנקו שומר על הסדר. השירותים נראים כמו הצרות שלכם, הטרופיות נמכרות ב5 שקלים טרופית, חולון מוכנה לליגת העל. אבל גם באר שבע. שמע, בבאר שבע חסר שמחה, אין ים, אין כלום, אין כדורגל לצערנו. אז הנה יש לנו כדורסל ואנחנו אוהבים ספורט, ואנחנו עיר של ספורט, ואנחנו נביא את הצבע לליגה, אני מבטיח לך. אין בכלל בארץ אנשים כמו בבאר שבע. זה אנשים מיוחדים, חמים, ואנחנו פה איתם עם הקבוצה. על הפרקט היה צמוד מאוד. לא לעשות החמישית, לקסר עכשיו ייקח אותו, מכניס את זה לווישם, רוג'רס נזהר לא לעשות החמישית. רוג'רס לכדור חוזר, בנחם עולה 3, נכנס! איזו שלושה! רק 2 לחולון. טוני ווישהאם, קובי בריינט של חולוניה, קלה 4 מ-4 מהקו ברגעים המכריעים, והחגיגה התחילה. זהו, נגמר, חולון בליגת העל, הפעם זה סופי, מוחלט וברור, חולון בליגת העל, אלופת עונת 2007 בליגה הלאומית. ואז הגיעה הצהרה שאוהדי חולון באמת חיכו לשמוע. דורסמן מבטיח ליגת העל. היום, השנה הזאת זה 60 שנה לפועל חולון, מגיע לה לחזור, להיות איפה שהיא צריכה להיות. מזל טוב, הפועל חולון. הקהל החולוני, לא ידוע כמתורבת ביותר בספורט הישראלי, חוגג גם באמצעות איומים והקנטות כלפי האוהדים מבירת הנגב. בינתיים בחדר ההלבשה, מה שבאמת מעניין את השחקנים זה שדורסמן יממש את ההבטחה שלו, לא ליגת על, אלא טיול לחול. לאן עושים? לאמסטרדם! אז יש ליגת על, יש טיסה לחול, עכשיו רק נותר לסיים בשירה בציבור. Mago banana lemon, basteritamon. Mago banana lemon.